שלום לכולם, היום אנחנו בשיעור החמישי ודיברנו על כך שבעצם בן אדם צריך לתקן את אותו לב נשבר בשלושת המישורים, השכלי, הליבי והנפשי. זה כמובן יכול שייך ורלוונטי לכל גיל, ולא העיקר הגיל, כמו שאומרים, העיקר התרגיל. וכל אחד מאיתנו בעצם חווה את הדברים האלה במשך חייו, ומתנער מתפיסה מסוימת, ונשבר, וכו' וכו'. אין יותר, אין דבר שלם יותר מלב שבור. זו מתנה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו. מתנה נוספת שהקדוש ברוך הוא נתן לנו זו התורה. כמו שאומרים חז"ל, בראתי לי יצר רע, בראתי לו תורה תבלין. מה זאת אומרת? לתורה יש איזושהי סגולה, ובאופן מעשי אנחנו רואים את זה, שהיא בעצם יכולה לתת מזור לאדם בבנייה הנפשית שלו והיציאה מן המשברים ומהלב הנשבר. למה אני מתכוון? אתם יודעים שבעצם בבנייה של בית מדרש יכולים להיות שלושה סוגי בתי מדרש. אולי נמשיל לזה באיזשהו משל. אדם הוא משול, אדם הנכנס לבית המדרש הוא משול לבובה כזאת שבעצם יש לה חרמונית, יש לה ראש למעלה, והיא עכשיו רוצה להיכנס לבית המדרש. הוא תולה את עצמו בקולם, בכניסה, ואז בעצם הראש מתברג החוצה וקופה טינג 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 טינג, הופ! יושב ליד השולחן ומתחיל להתנדנד. זה יפה מאוד, זה בית מדרש עצום ורב, אבל בעצם הוא נותן מענה רק לחלק השכלי. איפה שאר הגוף? שאר הגוף נשאר מחוץ לבית המדרש. לתורה חס ושלום כביכול נתפסת את התפיסה שפה לומדים תורה, אבל שם עושים חיים. אנחנו צריכים לשאוף לזה ולהגיע לחלקים האלה בתורה שמדברים גם על החלק הליבי, כמובן על הצד המחשבתי והרעיוני, על ידי לימוד גמרא ולימוד הלכה, אבל גם צריך יין, צריך מפגש עם העולם האמוני, צריך מפגש עם העולם ההשקפתי. בכל תחום ובכל עניין לתורה יש מה להגיד, והיום ברוך השם הספרים הם רחבים מפי סופרים ומפי ספרים. ברוך השם הקדוש ברוך הוא מאז מהפכת הדפוס מאפשר לדברים להיות מאוד מאוד נגישים, וגם לאנשים שברוך השם מקיפים אותנו יש יכולת הסברה בשפה ברורה ונעימה כיצד מתמודדים. זאת אומרת, אותה בובה יכולה להיכנס גם עם הראש שלה וגם עם הלב שלה, שזה כבר יתרון עוד יותר גדול. ההתייחסות אל התורה כנותנת מענה גם לצד השכלי וגם לצד הליבי. אבל הבית מדרש האידיאלי זה בית מדרש שמאפשר לכל הגוף הישראלי להיכנס פנימה. גם לראש שלי, גם ללב שלי, וגם כביכול לאותו עולם תחתון, עולם היצרים, או במקרה שלנו, כמו שהסברנו, לעולם הנפש. זאת אומרת שאני באמת אראה בבתי המדרשות, במפגש שלי עם התורה, במובן הכולי שלה, במובן הרחב שלה, בעולם האידאות הזה, בעולם הערכים הכל כך גדול שיש לבית המדרש להציע, שבו אני אמצא מענה לכל אחד משלושת הרבדים. ככל שאני אזכה, כל אחד מאיתנו, בכל גיל כמו שאמרנו, אזכה לחקור ולדרוש אחרי הדיבורים כלפי השכל שלי, כלפי הלב שלי, החוויות כולן, וכלפי הנפש שלי, או כמו שקראנו לזה עולם התחתון, כלומר כל הגוף הישראלי, ממילא אני אחווה פחות ופחות לב נשבר. בשביל זה צריך אנשים כאלה שידעו לתת מענה לכל שלב ושלב. על משה רבנו נאמר שבקברות התאווה הוא בא, עם ישראל מגיע אליו ואומר לו, משה, אנחנו רוצים בשר. טוב, אומר להם משה רבנו, טוב, מה אתם רוצים שאני אעשה? הולך לקדוש ברוך הוא ואומר לו, הקדוש ברוך הוא, עם ישראל רוצה בשר. אומר לו הקדוש ברוך הוא, עונה לו בשתי תשובות. הראשונה תמועה והשנייה יותר מובנת. הראשונה אומר, אספה לי 70 זקנים. טוב, מה אני אעשה איתם? אני אמנגל אותם? חס ושלום? מה הקשר בין הסיר למכסה? הדרישה היא בשר. התשובה היא 70 זקנים. אומר לו הקדוש ברוך הוא, כל צורך, כל שברון לב של העם יושב על צורך נפשי. זה לא עניין של אכילה ושתייה, זה עניין של מענה אמיתי לצורך הנפשי. וזה מה שהוא עונה לו בתשובה הראשונה. בתשובה השנייה הוא אומר לו, טוב,
אם לא פתרת את הבעיה, תביא להם בשר עד שיצא להם מהאף. שנזכה בעזרת השם רק לשמחות, בשר ויין.